שלום חברים, אני רוצה לעשות פה הדגמה קטנה של נקודות הטאפינג מטכניקת הטיפול העצמי EFT, Emotional Freedom Technique, לטובת כל אלה שלמדו אצלי וגם אצל אלה שכבר מכירים ורק רוצים להיזכר. אוקיי, אז אנחנו מתחילים מהנקודה הזאת שנקראת נקודת הקראטה. בנקודה הזו אנחנו אומרים 3 פעמים משפט של הכלה וקבלה עצמית. ניתן דוגמה, למרות הכעס הזה, אני אוהבת את עצמי, ומקבלת את עצמי. או למשל, למרות הפגיעה הזאת, אני אוהבת את עצמי ומכבדת את עצמי. ואנחנו נסיים למרות משהו שמפריע לנו. אני אוהבת את עצמי, מקבלת את עצמי, וסולחת לעצמי בצורה מלאה או שלמה, ולכל מי ולכל מה שגרם לזה, כי אני בוחרת להיות הכי חופשייה שאני יכולה. מפה אנחנו עוברים לשאר הנקודות. הנקודה הראשונה היא מעל הגבה, אחר כך לצד הגבה, מתחת לעין, מתחת לאף, מתחת לשפה, צ'קרת הלב, הנקודות הכואבות, מתחת ליד בקו החזייה, ותמיד אנחנו נסיים בצ'קרת הראש, שפה יש הרבה נקודות אוקופנטורה. בסיום תהליך של טאפינג, אנחנו שמים את הידיים על החזה, עוצמים עיניים, ומעכלים את החוויה שעברנו. לגבי מה אנחנו אומרים בכל נקודה שאנחנו מתופפים, אז בסרטונים הבאים או בטקסט שמצורף לכאן.